עונת החצה, אתם פה יושבים, יש לכם בננות חדשות, יש לכם פה... הבוב המרחף, אתה אומר. תראה... אופנוע הים, בננות, צלם ככה, תעשה גם ככה. שטיח של אלאדין, ראית? מה זה השטיח של אלאדין? ראית? זה בצד ההוא. זה משהו חדש? לא, זה זה שטיח? שני הבובים ביחד. מדברים, אבל ישיבה. אבל זה היה גם בשנה שעברה. לא, הביאו משהו יותר יפה, זה לא מסך. אבל... זה לא מסך. איפה אתה הולך? עכשיו תגיד לי, אז הבוב המרחף הוא משהו שיכול להעיף אותך? זה משהו שכן מעיף? מצטער, אני חייב רגע ללכת. חצי דקה. תסביר לו על הבוב המרחף. מה זה הבוב המרחף? הבוב המרחף? כן. לא, לאיפה הוא הולך? זה הבוב המרחף. כן, אני יודע, אבל תכלס מה הוא עושה? מה הוא שונה מכל ה... זה דבר יושבים פה בעפים. פעלולים. לאט לאט, אתה יודע. עושה לך וידאו. נו, אז מה?